אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף בדרך זו באמצעי זה. לומר מספר מילים לעסוק בכמה היבטים בעולם זה של בני אדם. אנו מבקשים בזמן זה לעסוק בשניים או בשתיים, בשני היבטים שהכל מבוסס עליהם. אנו מבקשים לעסוק ביסוד של הדואלית, זו אשר הופכת להיות ברורה ובהירה מתמיד. יש המדברים בזמן הזה במדינה זו על כיתוב, מדברים על ההתפלגות באופן שמאיים על המרקם החברתי, על מה שאתם זקוקים לו כדי לא רק לשרוד אלא כדי לסגסג. בני אדם מפחדים מהכיתוב ויש שרוצים בו. אבל גם אם אתם מפחדים ממנו וגם אם אתם רוצים בו, אתם עוסקים במידת מה בדבר הלא נכון. כי שהעניין הוא לא הכיתוב שנוצר או מכרי, אלא בכיתוב או הכיתוב שהיה תמיד. מלכתחילה התודעה של בני אדם מכותבת, נאמר אידואלי. מלכתחילה אתם פועלים מתוך שני היבטים, שלעיתים יכולים להיות מנוגדים, וליצור מריבה וויכוח, ומאבק ומלחמה. לעיתים הם יכולים ליצור חברות ושיתוף פעולה. לעיתים הם יוצרים צמצום, ולעיתים הם יוצרים רווחה. ככה התודעה האנושית מתקיימת. דרך אחת לתאר את השינוי שהאנושות עוברת מבחינה תודעתית, הוא לומר שהתודעה עוברת מכן ולא ליש. זו דרך אחת לתאר זו. כלומר, מדואליות לאחדות, מכן ולא ליש. תודעה של יש היא תודעה רואה את הקיים. היא רואה את הכן ואת הלא. היא רואה את מה שנתפס או נחווה או מוגדר כמנוגד או כהופכי. היא רואה את האופן שבו אפשר לחבר ביניהם ואת האופן שבו אפשר ליצור שיתוף פעולה. זו התודעה שבני אדם את עוברים אליה. זה איננו תהליך חדש. הוא גם אינו עתיד להסתיים בקרוב. קראנו לזה תודעה של יש מספיק, אבל אפשר בקצרה לומר שזו תודעה של יש. האנושות ככלל עדיין שרויה ברובה בתודעה של כן ולא. תודעה של כן ולא היא תודעה של אין. כאשר אתם רואים מציאות ככן ולא, והנגזרות שלה בסדר לא בסדר, נכון לא נכון, כן ראוי ולא ראוי, כן בסדר ולא בסדר, כן יש או אין, אז אתם חיים בתודעה של אין. וזו התודעה שאתם מכירים, זו התודעה שממנה אתם נפרדים, ויש היא התודעה שאתם יוצרים יותר ויותר. זו תודעה הרואה את הקיים, ומחברת את מה שנתפס כבלתי ניתן לחיבור. יותר מכך, היא מחברת את מה שבני אדם אפילו לא רואים כאפשרי לחיבור. משום שבני אדם לרוב מתנהלים בתוך כן ולא. וכשהם בלא הם לא רואים את הכן, וכשהם בכן הם לא רואים את הלא. כאשר אדם לא רואה את ההופכי, או איננו יודע שיש הופכי, אז הוא איננו יודע שאפשר לחבר. שאפשר ליצור שיתוף פעולה. וזו התודעה של אין. וזה מה שקורה, אתם אומרים כן, ואז מישהו אחר אומר לא, או המציאות אומרת לא, ומה שאתם רוצים אינו מצליח. ואז אתם מגיבים לזה, בין אם באופן רגשי ובין אם באופן התנהגותי, באופנים שונים, בדרכים שונות. יש לכם צורות תגובה שונות ומגוונות.
אבל התגובות שלכם תמיד מבוססות על הפרדה. הן מבוססות על כך שאתם נמצאים בקוטב אחד, והמציאות בהיבט כזה או אחר שלה נמצאת בקוטב אחר. ואתם אינכם קשורים לקוטב האחר, ואתם אינכם רואים ששני הכתבים נמצאים באותו עולם, ויש מה שמחבר ביניהם. כאשר אתם אינכם רואים זאת, אתם אינכם מודעים לכך, אז אתם מתחילים להיות במריבה, בוויכוח, במאבק, במלחמה, בכעס, בשנאה, בקורבנות, ברגשות שונים ותגובות שונות. אז אתם רוצים, אבל זה לא קורה. אז אתם מתנגדים, אבל בכל זאת אתם חייבים. אז מי שאתם רוצים להיות לא יכול להיות, מה שאתם רוצים שיהיה לא יכול להיות, ומה שרוצה שיהיה אתם לא רוצים, וזו המאווה. התודעה של בני אדם כבר מקוטבת, והיא עוברת אל חיבור שלא היה באופן הזה מעולם. כדי להבין את החשיבות של חיבור, כדי להכיר באפשרות לחבר, כדי להצליח לראות שיש דבר מה מנוגד הופכי, עליכם להיות באופן מודע בתוך ההפרדה, בתוך הדואלים. ולשם כך, בהרבה מובנים, המציאות הקולקטיבית בה אתם חיים מתנהלת כפי שהיא מתנהלת. משום כך ישנו כיתוב. ישנם בני אדם אשר רואים בכל זה כמעשה חבלה מכוון. בני אדם אשר רוצים בכיתוב ויוצרים אותו, ומידת מה זה נכון. אבל ישנה חוכמה גדולה יותר המניעה את הכל, וגם אלו אשר מבקשים לסכסך אינם יודעים שהם חלק ממהלך כולל של יצירה מחודשת של חברות. גם הכיתוב ההולך ומעמיק קורה, כלומר הולך ומעמיק, כדי להתהפך לגמרי. ובתוך זה אתם נמצאים, בתוך כיתוב אשר הולך ומעמיק, כדי שתכירו את הכיתוב של עצמכם, כדי שתזהו שיש הפוך מכם, שהצד השני קיים, ותראו ששני כתבים נמצאים באותו עולם, ויש מה שמחבר ביניהם, ויש מה שיכול לחבר ביניהם, ואתם אינכם באמת מנותקים, גם אם אתם כותבים. זה נכון, והמציאות הקולקטיבית, החברתית, בין קבוצות שונות באוכלוסייה, בין אנשים שונים. אבל זה גם נכון בתוככם, בתוך התודעה, בתוך הנפש שלכם. לראות את הצד השני של מי שאתם, לראות יותר ויותר את מלוא התמונה, וכאשר יש כן, יש לא. כאשר יש רצון, יש את היעדר הרצון. כאשר יש תשוקה, ישנה דממה. כאשר יש התפרצות, אז יש גם שממה. שני הקצוות נוכחים ונמצאים, מנוגדים באופן שיכול לתסכל, משום שאתם מתמודדים מבלי תמיד להבין זאת עם מעצור פנימי, חלק בכם, אשר מנוגד לחלק שאליו אתם מחוברים, שאיתו אתם מזדהים ובעזרתו אתם מגדירים את עצמכם. אתם יכולים לומר, אני רוצה כך וכך, ולהיות מתוסכלים מהיעדר היכולת להגשים את אותו הרצון, משום שישנו בתוככם גם חלק שבו הרצון הזה אינו קיים. אולי יש פחד, אולי יש דממה, אולי יש רצון אחר, אולי יש אשמה. ישנם דברים המרכיבים את ההופכי, היוצרים אותו, אשר משפיעים על המציאות שלכם באופנים שאתם לא תמיד תופסים ולא תמיד מזהים, אבל בהחלט מושפעים מאותה השפעה.
תודעה של יש היא תודעה הרואה את הכן ואת הלא, ויוצרת מיזוג. היא מזהה מה אומר כן, היא מזהה מה אומר לא, מתוך מה בתוככם הכן, מתוך מה בתוככם הלא, ואז מגלה כיצד אפשר ליצור שיתוף פעולה. האם יש אשמה לרפא או פחד לרפא? האם יש נחישות או תשוקה שכדאי לחזק? האם ישנה הקשבה שכדאי ליצור? אולי פעולה אחרת שכדאי ליצור? זה מה שקורה בתודעה של יש. ואלה אתם עוברים יותר ויותר. אך הזמן הזה שבו אתם נמצאים גם מהווה אתגר, משום שהדואליות הם מעמיקה, יש שיאמרו שהיא מחמירה, אתם יכולים להיבהל עד מאוד ממה שקורה. אתם יכולים להיות מוטרדים מאוד ממה שקורה, ולראות בכל זה כאסון אשר הולך ומתהווה. זו אכן טלטלה, והיא טלטלה ממשית, והיא אכן גורמת למצוקה, ויש ביכולתה לגרום לעוד מצוקה בהמשך. אבל הכל הוא חלק ממהלך אחד כולל של מעבר לתודעה חדשה. ואנו מציעים שתראו את התמונה הרחבה יותר של המציאות שלכם, כדי שתוכלו להיות מעודדים. ואנו אומרים זאת לא רק ביחס למציאות קולקטיבי, אלא גם ביחס למציאות האישי. גם כאשר אתם מתמודדים עם התנגדות למה שאתם רוצים, מעצור בתהליכי הגשמה וריפוי, כל זה קורה לטובתכם ולא נגדכם. אנו חוזרים ומזכירים את השאלה שאנו מציעים, מה טוב במה שנתפס כלא טוב. אם אתם מסוגלים לראות את מה שטוב במה שנתפס כלא טוב, מה טוב בלא, מה טוב בהתנגדות, מה טוב במעצור, אתם עוברים לתודעה של יש. למשל, אז אתם מזהים את החוכמה שיש בכל. יש חוכמה בכן ויש חוכמה בלא, ואתם מזהים כיצד הלא יכול לעזור להגשמה של הכן, גם אם באופן שונה ובקצב שונה מכפי שתכננתם או רציתם או קיוויתם. אתם יוצאים הלכה למעשה מתודעה של קורבנות, מתודעה של בעלות בית, חופש חדש, מרחב חדש של בחירה חופשית. זוהי התודעה של היש. אז אתם יכולים לדאוג ממה שקורה לכם, בין אם זה אישית ובין אם זה קולקטיבית. להתמודד עם העצורים ועם קשיים ולהתאבל עליהם ולפחד מהם ולהיות מודאגים מהם ולהתקרבן עליהם, משום שאתם מרגישים חסרי אונים וחסרי השפעה, ואתם רואים בכיתוב שאתם מתמודדים איתו, בדואליות איתה אתם מתמודדים בתור בעיה. אתם אינכם רואים את החוכמה. לכן אנו כאן במפגש זה, כדי לעזור לכם לראות ככל האפשר את החוכמה אשר קיימת בכל הדברים. זו החוכמה אשר קיימת גם בדברים שאתם לא רוצים שיקרו. חוכמה אשר קיימת גם בדברים שאתם רוצים שיקרו אבל לא קורים. אם אתם מסוגלים לראות את החוכמה הזו, אז אתם יכולים להיות יותר רגועים ויותר נינוחים בתוך מציאות של שינויים, של טלטלות לעתים, של תהפוכות לעתים. החוויה יכולה להיות שונה. אנו מאתגרים אתכם ואומרים שהמציאות כולה היא לטובתכם. ואנו אומרים זאת על כל ההיבטים שלה. אין במציאות האישית ואין הקולקטיבית, אנו אומרים כל המציאות היא לטובתכם. דיברנו לפני זמן מה על האפשרות שאתם לרוב לא רואים שדברים יסתדרו באופן שבו אתם רוצים. ומסרנו זאת כדי לחזק אמונה כאשר זו נחלשת. אבל כעת אנו מציבים אתגר. האתגר הוא שהכל קורה לטובתכם. וזה עשוי להיות בלתי נסבל.
משום שלעיתים מה שקורה הוא כואב עד מאוד. ומה שאנו אומרים עשוי להיות מקומם, משום שאתם עשויים להתמודד עם אתגרים משמעותיים של בריאות ושל יחסים ושל הגשמה עצמית ושל מצב כלכלי, ולהיות מוטרדים מאוד ממרקם חברתי ומהמצב של מדינה ומהכיוון שבו הכל הולך, אישית או קולקטיבי. וכאשר אתם מוטרדים ואתם רואים במציאות הקשה כבעיה, אז אתם יותר מבועלים ויותר מתוחים ויותר מתאמצים כדי לפתור אותה, כדי לשנות אותה. כאשר אתם כך, אתם פחות ממוקדים במה אפשר ללמוד מהמציאות. וככל שאתם פחות לומדים מהמציאות, כך הסיכוי שהיא תשתנה הולך וקטן. אנו מציעים את נקודת המבט האומרת שכל מה שקורה, קורה לטובתכם, כדי שתראו מה יש לכם ללמוד מתוך המציאות. אינו פוסל את האפשרות או את הצורך להרגיש את הרגשות שלכם, אבל זה יעזור לכם לא לטבוע בתוך קורבנות, אלא ליצור אדמה יציבה גם בתוך עולם של תהפוכות. אם הכל קורה לטובתכם, אז מה אתם יכולים ללמוד מזה? זו השאלה. לעתים מה שיש ללמוד הוא לרפא חלקים מסוימים באישיות, ברגשות שהם פגועים ומכבידים. לעתים מה שיש לכם ללמוד הוא לעשות שינויים כאלה ואחרים. לעתים מה שיש לכם ללמוד הוא לבחון מחדש רצונות ותשוקות, ולחדד את אלו שאתם רוצים להגשים. לעתים מעליכם להיפרד, ולא פעם עליכם להתחבר מחדש. מה משתנה בחוויה שלכם, בתפיסה שלכם, אם כל מה שקורה קורה לטובתכם? מה משתנה בתפיסה שלכם אם הכיתוב נועד ליצור חברות? אם הלא, המנוגד לכן, ההתנגדות המנוגדת לרצון, הם שער לתודעה אחרת, למציאות אחרת, שאנו מגדירים כיש. מה משתנה בכם, בחוויה, בהבנה, בהסתכלות? מה מתחיל להשתנות במציאות? אפשר לדבר בשנה זו של תהפוכות על סוגים שונים של תהפוכות. יש שחווים זאת כבר בעוצמה רבה. תהפוכות במצבים שונים, בתחומים שונים בחיים. בריאות שמתהפכת, מערכות יחסים שמתהפכו. מצב כלכלי שמתהפך, מקומות מגורים וכן הלאה וכן הלאה. יש ההתהפכות משמחת אותם, יש שם התהפכות כואבת להם. אנו מציעים במפגש זה סוג נוסף של תהפוכה. האפשרות שמה שקורה, קורה לטובתכם. התהפכות של מצב תודעה, מקורבנות לבעלות בית. זה קשה ליישום, ואנו לא מציעים להשתמש בזה במקום להרגיש את מה שאתם מרגישים. אבל אנו כן מציעים לשלב בין השניים. תרגישו את הרגשות שלכם וגם תלמדו את מה שיש לכם ללמוד. לעתים מה שיש ללמוד זה להרגיש רגשות מסוימים. לעתים זה לחזק איכויות מסוימות או רצונות. לעתים זה לעשות שינויים כאלה ואחרים או לעבור שינויים המתרחשים. מציאות מתרחשת לטובתכם, אבל זה לא אומר שתמיד טוב לכם, שאתם תמיד מרגישים טוב ושתמיד כל מה שקורה במציאות שלכם הוא טוב. אבל אם אתם מסתכלים על כך שהמציאות מתרחשת לטובתכם, אתם יכולים להפיק טוב גם מתוך מציאות כואבת עד מאוד. הדברים יכולים להביא למקום טוב יותר גם אם שונה עד מאוד מזה שאתם מכירים. המציאות מתהפכת לא כדי להשאיר אתכם חסרי כל, אלא כדי לעזור לכם לגדול. המציאות מתהפכת כדי לאפשר התחדשות והתרחבות.
ישנם שינויים בהחלט, ישנן לעתים פרדות בהחלט, אבל יש בעיקר הזדמנות להתחדשות, לגדילה, בתוך שנה זו של תהפוכות. הכיתוב אשר הולך ומעמיק ומחריף ומתבהר ומתחדד, נועד לעזור לבני אדם לעבור לתודעה חדשה של חברות, של שיתוף פעולה. ככל שזה אפשרי, אנו מציעים לכם מעט להתעודד, בהחלט, ולהתחיל לראות מחדש, לשאול מחדש, מה טוב במה שקורה, גם אם מה שקורה הוא לא טוב. וזו הזדמנות מתהווה עבורי. מה כדאי ואפשר ורצוי ללמוד, מה לרפא, מה לחזק, מי אני יכול, מי אני יכולה להיות. זהו המעבר בו אתם נמצאים. זו שנה משמעותית בתוך מעבר זה. היא לא בהכרח שנה של שיא. אל תמדדו את הדברים ליניארית או תשתמשו במילים שלנו כדי לתאר אותה באופן הזה, אבל היא בהחלט שנה משמעותית בתהליך הזה. מתוך הכיתוב אפשר להיזכר כי יש מה שמחבר בין שני כתבים. אלו הן המילים שלנו לפעם זו. שמחנו, אם כך שלום.